שלום, אני המפקדת מיתר, והיום נדבר על מערכת הנשימה. בשיעור נזכור את מבנה המערכת, תפקידיה ומנגנוני פעולתה. לפני הכל, נראה את מיקומה של המערכת במשולש החיים. ללא הכנסת חמצן אל הגוף והוצאה של פחמן דו-חמצני ממנו, הגוף אינו יכול לתפקד. תפקידה של מערכת הנשימה כאמור הוא להכניס את החמצן לתוך הגוף ולהוציא ממנו את הפחמן הדו-חמצני. חילוף זה מתבצע בגלל עיקרון שנקרא דיפוזיה. אני מזכירה, דיפוזיה היא מעבר של חומרים לפי מפל הריכוזים, ממקום שבו ריכוז החומר גבוה למקום שבו ריכוז החומר נמוך. ריכוז החמצן באוויר גבוה מריכוז החמצן בדם, ולכן החמצן עובר מהאוויר אל כלי הדם דרך מערכת הנשימה בדיפוזיה. כך גם לגבי הפחמן הדו-חמצני. ריכוזו בדם גבוה מזה שבאוויר, לכן הוא יוצא בדיפוזיה מהדם אל הסביבה החיצונית, דרך מערכת הנשימה. כעת נדבר על הגבולות התוחמים את בית החזה. הגבול העליון הוא עצמות הבריח, הקלביקולות. הגבול הקדמי הוא הסטרנום, הצלעות והשרירים הבנציליים. הגבול התחתון הוא השרעפת, והגבול האחורי הוא עמוד השדרה, הצלעות ושרירי הגב. בית החזה עצמו בנוי מצלעות ושרירים בנציליים. ישנם 12 זוגות של צלעות שמתחלקות לשלוש קבוצות. הקבוצה הראשונה נקראת True Ribs והיא כוללת את שבעת הזוגות העליונים ביותר של הצלעות. בקבוצה זו הצלעות יוצאות מעמוד השדרה ומתחברות ישירות לסטרנום, עצם החזה, באמצעות סחוסים. הקבוצה השנייה נקראת False Ribs. בקבוצה זו שלושה זוגות של צלעות היוצאות מעמוד השדרה ומתחברות לסטרנום על ידי סחוס אחד בלבד. הקבוצה השלישית נקראת Floating Ribs. בקבוצה זו שני זוגות של צלעות המחוברות אך ורק דרך עמוד השדרה. צלעות אלה הן למעשה מרחפות ומכאן שמן. בין כל זוג צלעות עוברים השרירים הבנציליים ומתחת לכל צלע עובר לבן, לימפה, וין שזה וריד, ארטרי שזה עורק ונרב שזה עצב. באזור בית החזה שלושה איברים משמעותיים, לב, ריאות וכלי הדם. פגיעה באחד מאלה מהווה סכנת חיים מיידית, ועל כן בית החזה מוקף בצלעות ושרירים בנציליים המגנים על איברים חיוניים אלה. למערכת הנשימה עצמה יש איברים רבים, סינוסים, אף, לשון, לוע, סחוסי הגרון, מיתרי הקול וקנה הנשימה. על רובם נדבר מיד. נתחיל בסינוסים. הסינוסים הם חללים שיש בגולגולת שמפחיתים מהמשקל שלה והם יוצאים ממערות האף. התפקיד שלהם הוא להוות מעין תיבת תעודה לקול שלנו כמו בגיטרה. בגרון יש שלושה סחוסים עיקריים, אותם חשוב מאוד להכיר, עכשיו אנחנו נדבר עליהם, בסדר יורד, מלמעלה למטה. הסחוס הראשון והכי עליון שיש לנו הוא האפיגלוטיס, מכסה הגרון. בזמן בליעה, קנה הנשימה מתרומם לעבר הסחוס ונחסם על מנת לאפשר למזון להיכנס לוושת בלבד ולמנוע כניסת מזון או נוזלים לריאות. הסחוס השני הוא התיירואיד, סחוס המגן. צורתו דומה לספר פתוח ותפקידו העיקרי הוא להגן על הגרון ועל מיתרי הקול. הסחוס השלישי הוא הקריקואיד. צורתו היא צורת טבעת סגורה. הוא ניצב מעל פתח קנה הנשימה ובא להקנות לו יציבות. כעת נכיר את מיתרי הקול. מיתרי הקול ממוקמים בפתח קנה הנשימה. הם מתכווצים ונרפים בהתאם למעבר האוויר. מעבר למיתרי הקול ניצב הקנה. קנה הנשימה הוא צינור המשמש למעבר האוויר מהלוע לריאות. אורכו נע בין 9 ל-14 סנטימטרים ורוחבו כ-2.5 סנטימטרים. הוא מורכב מסחוסים בצורת פרסה וחלקו האחורי גמיש וצמוד לצינור הוושת. קרינה, נקודת הפיצול של הקנה לסימפונות. גירוי של הנקודה הזאת על ידי קור או על ידי נוזל, עלול לגרום ללרינגוספזם, קיבוץ של מיתרי הקול עד לחסימת מעבר האוויר על קנה הנשימה באופן מלא. מנקודת הקרינה מתפצלים הסימפונות, שהם שני צינורות סחוסיים שמובילים את האוויר אל הריאות, סימפון אחד לכל ריאה. הסימפונות הראשיים מתפצלים לענפים קטנים יותר ויותר והופכים לעץ הברונכיאלי.
בקצה של סימפון קטן ישנה נדית, היחידה התפקודית של הריאה, עליה נסביר בהמשך. ישנן שתי ריאות. הימנית בנויה משלוש אונות והשמאלית משתיים, וזאת בגלל הזווית של הלב שנוטה מעט שמאלה. כל ריאה עטופה בזוג קרומים שנקראים קרומי הפלאורה. הקרום החיצוני צמוד לצלעות ולשרעפת, והפנימי מחובר למשטר החיצוני של הריאות. בין הקרומים ישנו חלל פוטנציאלי הנקרא המרווח הבין פלאורלי, ובו נוזל סיכה. מטרתו ליצור תת לחץ בין הקרומים, כך שכל קרום נמשך אחד לשני. כלומר, אם הקרום החיצוני נמשך עם הצלעות כלפי חוץ, הוא מושך אחריו גם את הקרום הפנימי, וזה מושך איתו את הריאה. נדית הריאה היא היחידה התפקודית הקטנה ביותר בריאה. מדובר במעין סקיק דק שמוקף בנימים ובו מתבצע חילוף הגזים. כאן מתקיים תהליך הדיפוזיה שהזכרנו בתחילת השיעור. ישנם איברים אשר משתתפים בתהליך הנשימה אך לא עובר בהם אוויר. איברים אלה נקראים איברי עזר. קרומי הפלאורה הם דוגמה מצוינת לכך. ניגע באיברי עזר נוספים. השרעפת היא שריר הנמצא בחלק התחתון של בית החזה ומהווה את הגבול התחתון שלו. היא מתכווצת ומשתתחת בזמן שאיפה וכך גורמת להגדלת הנפח של בית החזה. תהליך הנשימה מתחלק לשני חלקים, שאיפה ונשיפה. שאיפה משמעותה הכנסת אוויר, זהו תהליך אקטיבי שבו אנחנו מאמצים את השרירים שלנו. נשיפה משמעותה הוצאת אוויר, זהו תהליך פסיבי בו השרירים נרפים. תהליך השאיפה מתבצע באופן הבא. תחילה, השרירים הבין-ציליים מתכווצים, דבר שגורם להתרוממות של הצלעות, והשרעפת מתכווצת ומשתתחת. קרום הפלאורה החיצוני נמשך אחרי הצלעות והשרעפת כלפי חוץ, כתוצאה מתת הלחץ שבין שני הקרומים, גם הקרום הפנימי נע אחריו כלפי חוץ, הריאה נמשכת אחרי הקרום הפנימי גם היא, דבר שגורם להגדלת נפחה. הגדלת נפח הריאה גורם לירידה בלחץ בתוכה וללחץ נמוך ביחס לסביבה החיצונית. הדבר הזה גורם לכניסת אוויר פנימה מהאוויר בחוץ אל הריאות. תהליך הנשיפה מתבצע כך. תחילה, השרירים הבין-ציליים נרפים, דבר שגורם לירידת הצלעות והשרעפת מתכמרת ונעה כלפי מעלה. קרומי הפלאורה נעים יחד עם הצלעות והשרעפת כלפי פנים, מה שמקטין גם את נפח הריאה ומעלה בה את הלחץ ללחץ הגבוה מזה שבסביבה החיצונית. כעת האוויר ינשף החוצה. שימו לב, כמות החמצן שאנו שואפים היא 21%, לעומת זאת אנחנו נושפים החוצה 16% חמצן, כלומר אנחנו מנצלים בסך הכל 5% מהחמצן. אז איך בעצם הגוף יודע מתי לנשום? בכלי הדם קיימים חיישנים שנקראים חמורצפטורים ותפקידם לאמוד את ריכוז הפחמן הדו-חמצני בדם. לכן, כשאנחנו מבצעים פעילות פיזית מאומצת כגון ריצה, ריכוז הפחמן הדו-חמצני בדם עולה והגוף יודע להגביר את קצב הנשימה. עד כאן השיעור שלנו להיום, ניפגש בשיעור הבא. בהצלחה!